ועכשיו אנחנו רוצים לחזור לעסוק בסוגיית הגיוס. בפעם החמישית המדינה ביקשה מבג"ץ לדחות את חוק הגיוס, והשרה לשוויון בנטל ממשיכה ללוות אותנו גם לנוכח המלחמה הנוכחית. מצטרף אלינו עכשיו עורך הדין משה תורג'מן. אתה מפקד ברם 2, אתה חרדי, אמרנו אתה עורך דין, גם נגיד, אתה אדם יחסית צעיר, אבל אתה כבר סבא, יש לך שני נכדים. כן, צהריים טובים מזל, ואני חרדי קלאסי, למדתי בתלמוד תורה, בישיבה קטנה, עסקתי בחינוך. אני חושב שמה שקרה לנו באסון שקרה לנו בשבת, שמחת תורה... ואני גם אזכיר, אתה בא לפה ממילואים, אתה עושה מילואים בסורוקה בבאר שבע. אני זכיתי וזוכה יחד עם חבריי ברם 2, המפקדת שלנו ריקי, וגם עם חבריי האחרים שעסקו בזקה, והרבה מאוד פשוט זכות שנפלה בחלקנו. אני בא לפה אמנם חלק מצו 8, מי שבת שמחת תורה, שבת הקשה. אני חושב שזה גם כולנו ברפלקסיה מול האירוע הזה, ואנחנו צריכים לבוא ולהגיד מה כן. נגמר האירוע של מה לא. אני חושב שהציבור הכי צומח במדינת ישראל זה הציבור החרדי, לפי הלמ"ס היום זה 1.3, עוד 15 שנה זה בחיים שלי ושלך זה 2.6, ולכן כבר זה לא מתחת לרדאר. המציאות הפוליטית היא גם הזדמנות בעיניי, ולכן אני חלק מפורום שנקרא שירות לכתחילה, שמנסה לבוא ולדון מול מקבלי החלטות. בכלל, אנשים מתוך הציבור פנימה, חלקם שירתו, מקבלי החלטות שלכם? לא, אנחנו חברה אזרחית, פורום אזרחי לגמרי, שאכפת לו... אבל בסוף מה שתוקע את הסיפור הזה כל הזמן זה ההנהגה החרדית. נכון, אבל עד היום דיברו עם ההנהגה ועם העסקנים. אני חושב שהגיע הזמן לשמוע קול צלול וברור. הפורום שאנחנו עוסקים בו, הוא אומר בכותרת, השירות הוא לכתחילה והשירות הוא זכות. ובואו נדבר קצת על המספרים ונראה על מה אנחנו מדברים. השנתון החרדי לגיוס, לפי הנתונים של הכנסת, נראה בין 1,200 וצפונה. ולצערנו, הגיוס האחרון ללוחמים, חץ, תומר בגבעתי ונצח יהודה, לא הצליחו לעמוד במכסות שצה"ל הציב להם. קורה פה תופעה מעניינת, זו סך הכל הפרשנות שלי. בהתחלת המלחמה הסנטימנט החרדי היה למשרתי המילואים בשמיים. ראינו שצה"ל פתח את האפשרות לשרת בשלב ב', נרשמו לכמה אלפים. זאת אומרת, זה גיל מתקדם מה שנקרא. אבל בפועל, כשצריך את הבחורים האלה שהם לא לומדים, ושהם צריכים להתגייס כלוחמים, לצערנו זה תהליך. תהליך לוקח זמן. אני כואב על דבר אחר. עכשיו, מהסנטימנט שהיינו בו, שהרבה מאוד אנשים רוצים להתגייס, הגענו לסיטואציה שהיום כל הציבור החרדי עוסק במה? בבחירות, ברשויות המקומיות האחרות. אבל רגע, לפני זה, יש פה משהו שהוא מעבר לבחירות, לרשויות המקומיות. יש פה עניין עקרוני. בהחלט. כמו שאתה אומר, עד עכשיו מתחת לרדאר, לא הייתה מלחמה כזאת, לא איזה... כרגע, הנה, שומעים גם חברי כנסת מהליכוד, אומרים זהו. עכשיו, אתה בצד, כמו שאומרים, בצד הטוב, אתה... לא, זה לא עניין של צד טוב ורע, אני טוען שא' כל, בוא נתחיל לדבר על המושגים. המושגים זה זכות לשרת, ומי שלא חושב שזה זכות, אני לא מדבר איתו. 2, יש לנו, לצערנו, כל כך הרבה ישיבות, יש שיגידו יותר מ-30%, אבל אני משתדל לדייק בנתונים שאני מביא, שהם, המדינה גם משלמת עליהם, והם באמת לא לומדים בישיבה. אוקיי. ובוא נתחיל על מה כן. כשאני אומר על מה כן, יש קבוצת שלא לומדות, שהן סתם נמצאות במסגרות, עוד מקבלים עליהם. הם עובדים בפיצה ומתעסקים אחרי צהריים בכל מיני מקומות. בוא נתחיל לתת לגיטימציה לדבר הזה. וזה בדיוק מה שאנחנו מתכוונים לעשות. אז אנחנו תכף נחזור אליך, אנחנו רוצים עכשיו לצרף אלינו את סגן אלוף במילואים אורן שביל,